בוקר טוב, בוודאי שמתם לב, אדוני שר האוצר, בוודאי גם אתה שמתם לב, על עוד הישג לכלכלה הישראלית. חברת S&P אשררה את דירוג האשראי הגבוה של ישראל. הדירוג הקודם היה זמני, ועכשיו החברה הפכה אותו לקבוע, וזוהי הבעת אמון חזקה מאוד במדיניות הכלכלית שאנחנו מובילים בשנים האחרונות, ושהובילה לצמיחה חסרת תקדים של המשק הישראלי. בסוף השבוע התחלנו בהקמת המכשול העילי בגבול עזה. המכשול ימנע חדירת טרוריסטים מעזה לשטחנו מעל פני הקרקע. ולצד זה אני אבקש להבהיר, אם בעזה לא ישמרו על השקט, נדע לקבל החלטות גם בתקופת בחירות ולא נהסס לפעול. באיראן מציינים היום 40 שנה למהפכה האסלאמית, הם מנסים להתהדר בטיל חדש. איראן מצהירה בגלוי על כוונתה להשמיד את מדינת ישראל. יש לי מסר ברור לרודנים בטהרן. אנחנו יודעים מה אתם עושים, ואנחנו יודעים איפה אתם עושים זאת. אנחנו נמשיך לפעול נגד איראן בכל הכלים העומדים לרשותנו, כדי להבטיח את ביטחון ישראל, כדי להבטיח את עתיד ישראל. השבוע אנחנו מציינים את שבוע החלל הבינלאומי. ראיתי עכשיו למטה את דגם החללית בראשית, שתשוגר לירח. אני מקווה שגם ננחית אותה בירח, וזאת תהיה כמובן גאווה ישראלית גדולה מאוד. הפרויקט החשוב הזה נעשה בשילוב של תרומות פרטיות ותרומה של והשתתפות של ממשלת ישראל, והוא שם את ישראל בשורה אחת עם מעצמות העולם. אני חושב שכולנו, אזרחי ישראל, יכולים להיות גאים. אנחנו הופכים את ישראל לכוח עולמי עולה, תרתי משמע. תודה רבה. שלום לכם. כפי שאמר מזכיר הממשלה, אנחנו קיים היום את הסקירה השנתית, אדוני ראש הממשלה, של המהפכה שאפשר לומר עשינו במשרד המדע והטכנולוגיה ב3.5 השנים האחרונות. אני מבקש להתחיל דווקא מהסוף. בעוד כשבועיים, פחות או יותר, במחצית השנייה של חודש פברואר, תשוגר החללית הישראלית הראשונה לחלל, החללית SpaceIL, הוא שמה הישראלי האהוב עליי יותר בראשית. עד עכשיו הנחיתו על הירח שלוש מדינות, ברית המועצות, רוסיה, ארצות הברית וסין, לא מדינות קטנות מבחינה בינלאומית. אנחנו, מבחינתי, אדוני ראש הממשלה, מכוונים לאירוע בסדר גודל לאומי. השיגור בשלב ראשון, ולאחר פחות או יותר כחודשיים, בעזרת השם, גם הנחיתה, פחות או יותר במחצית אפריל. אם יורשה לי באמת בכל הצניעות, אני חושב שעל ציר הזמן, הציר הזמן מהקמת מדינת ישראל ועד אשר בעזרת השם היא תנחת בשלום על הירח, האירוע הזה שמדינת ישראל מנחיתה חללית על הירח יהפך להיות אחד מהאירועים המשמעותיים ביותר בתולדותינו. כפי שאמרתי בהמשך, אני אזכור קדנציה עתירת הישגים במשרד המדע והטכנולוגיה. קבענו שני יעדים עיקריים, ברוך השם, שניהם מקוימים. הראשון, הנגשת המדע, הטכנולוגיה והחדשנות הישראלית לכל אזרחי ישראל, בעיקר בפריפריות. והשנית, חיזוק הקשרים הבינלאומיים וביצורה של ישראל כמעצמת טכנולוגיה וחדשנות בינלאומית. במקום הזה, לפני כשלוש שנים, אישרנו, הממשלה הזאת אישרה את מימון הטיסות והשהייה של נבחרות שלנו, נבחרות רובוטיקה וסייבר ומדעים מדויקים בתחרויות בינלאומיות בחו"ל. כבר מאז נשלחו וחזרו עם הישגים, נבחרות מירוחם, מדימונה, מכפר יונה, מערים אחרות, בכל רחבי הארץ. אני חושב זאת בהחלט החלטה משמעותית ביותר, והיא נוגעת לכל ילד וילדה בישראל. סל מדע שיזמנו, מהפכה חברתית עם ביקושי ענק של ראשי הרשויות. 30,000 ילדות וילדים השתתפו בקייטנות מסובסדות בכל רחבי הארץ, בעלות הנמוכה ביותר, עם האיכות הגבוהה ביותר. אני חושב זאת הזדמנות לטובה להודות לשר האוצר על שיתוף פעולה. בלעדי שר האוצר הדבר הזה היה מתקשה מאוד להתקיים. זאת האמת, וצריך לומר את האמת, כאן על השולחן. בתחום הבידוד המדיני הנוראי שבו אנחנו נמצאים כבר כמה שנים, על פי כמה מן היריבים, ובכן זה היה בציניות כמובן, אנחנו בתחום הזה חתמנו בתוך שלוש שנים על 30 הסכמים בינלאומיים להעצמת הקשר שלנו במדע, טכנולוגיה, רובוטיקה וסייבר עם 24 מדינות, 7 הסכמים עם סין, 7
הסכמים עם סין, עם יפן, עם דרום קוריאה, עם וייטנאם, עם הודו, ארצות הברית, מדינות רבות באירופה. בסוף חודש מרץ כמדומני יגיע לך נשיא ברזיל לביקור היסטורי. אני מזכיר לכם שההסכם הראשון שנחתם עבר בכל תולדות המדינה בין ישראל לבין ברזיל בתחום המדע נחתם לפני שנה. וזה בהחלט הישג יפה שהוא כמובן יביא איתו גם את שר המדע והטכנולוגיה לאותו ביקור. אנחנו כמובן קיימנו כאן בירושלים את כנס שרי המדע הבינלאומי בהשתתפות עשרות רבות של שרי מדע מכל העולם. הסיפור הזה הוא סיפור הצלחה בינלאומי, ישראל עם העצמת מדע, טכנולוגיה, סייבר וחדשנות. האחריות שלנו, שלך בראש ובראשונה ראש הממשלה כעומד בראש הממשלה, ושלנו כשרי הממשלה, היא לדאוג שהדבר הזה לא רק יימשך, אלא יתעצם ביתר סט לתוך העשור הבא בפרט, והעתיד המזהיר של מדינת ישראל בכלל. לא בכדי אני תמיד אומר שאנחנו עם עתיק עם עתיד גדול, ואני חושב שהפעולות שעשינו כאן בארבע השנים האחרונות לחיזוק הדבר הזה בהחלט מוכיחות את עצמם כבר עכשיו ובוודאי לתוך השנים האחרונות. החללית נושאת ספר תנ"ך? החללית אני ביקשתי בתוך הדיסק און קי להכניס, זאת הייתה הבחירה שלי, את ספר התנ"ך. אני מקווה שמוריס טיפלתם בזה והכנסתם את זה, כי הכניסו לשם את זה. אם לא, יש לכם שבועיים לעשות זאת. כן, זה נכון. זה נכון. הדבר החשוב ביותר. תודה רבה. תודה רבה. תודה.